העיקרים מיבניאל ומכינרת טפחו על קרס, צחקו מתוך שנתם, כשהם ראו איך חבורה מבני הכרת של נערים עם הבעת פנים חיוורת עומדים לנטוע באום-ג'וני את ביתם. אבל ברץ החליט כי זהו המקום, מאז עומדת שם דגניה עד היום. היא בת עשרות שנים אך צעירה עדיין, ובחצר בדגניה רוח שר. היא בת עשרות שנים נכונו לה 2000, עדים גלי הים והתמר. על גדות ירדן הלך כאן גורדון והשמיע תורה על דת העבודה החשובה. מן התורה הזאת כל איש יום יום הזיע, אבל עם ליל תורה אחרת כאן הופיע. על חוף ירדן פרחה תורה. יעקב ברקוביץ', נעים מאוד. ראשית כל אני רוצה להגיד לדגניה 100 פעמים מזל טוב. כמו שאתם יודעים, בלי דגניה אין קיבוצים, ובלי קיבוצים אפשר להגיד אין מדינת ישראל. כל בזכות דגניה, קיבוצים ועבודה קשה. אני זוכר כשהגענו לפה היו כאן המון אנשים נפלאים, ואני זוכר איזה ויכוח שהיה בין הוותיקים האם ללכת למקום אחר או להישאר כאן. כל אחד אמר משהו והיה איזה ויכוח נורא גדול, ואני זוכר שבאמצע הוויכוח תנחום לקח כיסא, הרים אותו באוויר, הטיח אותו ברצפה, ואז היה שקט. כולם הסתכלו על תנחום ועל הכיסא ועל הכיסא ועל תנחום, ותנחום אמר כאן נשאר. הגעתם לאום-ג'וני, אתם רוצים להיות מועמדים לקבוצה, נכון? אבל עד שתתקבלו, ואם תתקבלו, אנחנו צריכים לראות שאתם אכן מתאימים לעבודה חקלאית באדמת הארץ הקשה והעיקשת. השם שלי הוא יוסף, ואתם תקראו לי ברץ. כאן כולנו שווים, ישנים, אוכלים ועובדים מעלות החמה ועד צאת הנשמה. פה גם לומדים לשמור מפני שודדים. עליכם להשאיר מחוץ לשער את עברכם הגלותי, להתנתק ממשפחותיכם הבורגניות. ברור? כן המפקד. ומי שתוכיח את עצמה תוכל לעבוד ברפת. ברור? כן המפקד. מרים, עם שלך. תודה לך. פה אוכלים כולם ביחד כדי לחסוך זמן. בצהריים חוזרים לאכול, אחרי ארוחת הצהריים חוזרים לשדה, ובערב שוב באים לארוחת הערב. עובדת הייתי בחוות הצעירות שבכנרת. לפתע ניגש אליי יוסף ברץ, ההוא שעומד שם. הוא לא הכיר אותי אישית, הוא בכלל לא ידע מי אני, אבל הוא שלח לי מכתב. במכתב היה כתוב, הצעירה, את מתאימה לדגניה, כאשר נחיה תחי גם את. אז באתי, כי יוסף כתב. אבל קשה לי, אתה לא תפריע לי עכשיו, אבל קשה לי חוסר שוויון. בחורה צעירה כמוני מעט זמן חברות, מגיע לה גם כן לעבוד ברפת. ואמרו, תבואי מוקדם לרפת. אני באה מוקדם? נו, מי אתם חושבים שם? מרים. למחרת אני באה מוקדם. מי אתם חושבים שם? מרים. כל יום יותר מוקדם. וחוסר שוויון אלה דווקא הגברים. מרים לא מסכימה שגברים ייכנסו לרפת. נכון מאוד, טוב מאוד. היא שמה שלט גדול בכניסה, הכניסה לגברים באיסור מוחלט. איך קוראים לך אדוני? קוראים לי בן יעקב, ואני סדרן עבודה, ואני לא יודע מה לעשות, כולם צועקים עליי. האם יש כאן מישהו שצועק על בן יעקב? כן, אני, וקוראים לי תנחום. ובכן תנחום, מה יש לך לומר? הכל הולך לאבדון. אני נשבר תחת הלחץ בגינת הירק שלי, והוא יודע שזה לא פשוט. מה אני יכול לעשות? יש עוד ענפים שצריך לדאוג להם, וגם להם עבודות לעשות, והוא יודע שזה לא פשוט. אבל בחייאת, בן יעקב, הקשב נא. יש לי כרובית להוריד, עגבניות לאסוף, גזר לחבור וגם קורדונים לקשור. אמרתי שאתן לך את העולים החדשים. אבל אני צריך את הוותיקים. החדשים לא מסתדרים עם היתושים ועם הברשים. איפה אתה שצריך אותך? מה עם הצוות בבננות? ומי סידרת להוריד את הפרי? ומי יעשה את זה עם מי? מה זאת אומרת מי? אנחנו. הוא אמר אנחנו. שדר, אתה אל תתערב. בן יעקב, אני ארוג אותך.
הבטחת לי 10 איש ולא מנה אותי הפרדסן! מצידי שתירקם עגבנייה, בהתייבש החציל, את מנוחה לא תמרח! ערב טוב וחג שמח. התכנסנו כאן באום ג'וני, מקום בראשית, ראשיתה של דגניה. באנו לאום ג'וני להכריז בזאת על פתיחת שנת המאה לדגניה, שנה בה נסכם בערגה את כל שהיה, את כל הקיים, ונקבע במשותף כי בדגניה עבר מצמיח עתיד. מאורעות השנים והזמן השתנו ושינו את אורחות חיינו המשותפים. נאמין ונרצה כולנו בהמשך קיומה, צמיחתה והתבססותה של קהילת דגניה. בשנת המאה לדגניה נישא תפילה ותקווה לשלום וביטחון בארצנו. לו יהי חג שמח לכולנו.